אנחנו נכנסים כרגע למסגד שבו נמצא מתחת למסגד בקומת מרתף מחסן אמלח ומעבדה של רקטות של החמאס ומלא מלא מטענים וחומרי חבלה וחומרי נפץ. אנחנו לוחמי גדוד 890 של הצנחנים ביחד עם כוחות הנדסה מיוחדים נמצאים מתחת למסגד בלב העיר עזה. נמצאה פה מעבדה של רקטות מיוחדת של החמאס שמראה איך החמאס משתמש במסגדים לרצח נשים וילדים. אפשר לראות את כמות האמל"ח הבלתי נתפסת שהאויב מחביא פה. במהלך הפשיטה בקומת המרתף מצאנו חדר בקירות בלוקים שהפשיט אותנו, הוצצנו את קירות הבלוקים ובאמת גילינו מעבדה לייצור אמל"ח של החמאס ופיר שמוביל את בית התת-קרקעי. החמאס הסתיר את הפס ייצור הזה בתוך המסגד. ניתן לראות את הסימנים של החיצוץ. לאחר שפוצצנו את הקירות התגלו לנו שני דברים, אחד מהם זה פיר. עומק משהו כמו 5 מטר שנמצא ממש פה מתחת למסגד, פה במרתף שלו. זה מה שנמצא כחלק מהפשיטה. ניתן לראות פה כל מיני עזרים לייצור אמל"ח. פה אפשר לראות על הלוח את השרטוטים של הרקטות. ובחדר הזה ניתן לי ממש לראות המון המון חלקים של ייצור אמל"ח, פה פצמ"רים, רש"קים טרמוברים, RPG,